ראש הישיבה. להצלחת ראש הישיבה, להצלחת עם ישראל, שנמצאים עכשיו במלחמה, כולם שבעזרת השם שהשם יציל אותנו מכל הדברים שנמצאים בעולם הזה רצון, כל דבר וכל המחשב בקרים, בעזרת השם. שיר המעלות, אסיינה אלה, למען יבוא עשרים, ושומעים הארץ, אל יתן עמוד לא ידך, ושומעים הריון ולא ישן, שומר של, אדוני שומרך, מצאת ידך, יומם השמש לא יקק, הירח בלילה, אדוני שמוך מכל השמות, נבטיח אדוני שמותך וחמד זהבה, אדונם, שיר המעלות, ממעם יקק ידך, אדוני שמע וקולי, נעלם רגע שמותך, עם הבנות ששמור יד, מי יעמוד כמיכה זה לרגע, מי דעם נגיד על נפשי, לכל אחד נפשי, לאדוני לשמרים נבוא, אל ישראל אלעזר, עם המייחד, והרבה מאוד בני ישראל, שכל עוונותיו, ייתן מציון ישועת, ובשיבה והשבותם מגיע לכם סנרתו, שעת צדיקים אורניים, מאוד נמץ רבה, עשרים הרבה פרטים, פרטים מראשים ראשים, כך ציבור חשקו לים סתבכם, אבל הם מייחלים לאדוני, יתגשדל ויתקדש ברבה. אמן. מה דיברה כי הוא ודה והמליך מודה ועצמה ובגני ויקרא במשך. אמן. חי יכול יום יכול חד חום ישראל בער גלה ותמן קריב ובמגוע. אמן. ויתנסה ויצדר ויתלה ויתעלה על שמי ותשב וליכו ואלום כל בחדש שירת הפלון המחמד אמן. אמן. של דבר הבא ושמע, ובס דבר ושמע וחמה, של דבר וחר ובסמכה ואחרה, ואהב אבותינו לנו כל המון ישראל אמן. אמן. של שלום ומעבוד אמן. עכשיו נעשה מי שברך לכל התורמים והמסייעים לישיבת המקובלים בית אל. עכשיו אנחנו נמצאים בשנה ה-156 לפטירת מורנו ורבנו רבי ידידיה רפאל אבולעפיה, שהיום בט"ו סיוון לפני 156 שנים יוסף, כמעט יוסף נפטר 156 מוריה יוסף הצדיק לבחינת חיבור וידוע לשטר התקשרות של חכמי ישיבת המקובלים בית אל, שהם התחברו ביחד, שהם לא ייפרדו לא בחייהם ולא במותם, ותמיד הם יעזרו ויסייעו. ואנחנו ראינו ניסים גלויים, שכל אלו שהמסייעים לישיבת בית אל הם זכו לניסים גלויים ועל ידי החיבור של כל חכמי ישיבת בית אל. ועכשיו כאן הקבר הזה של רבי ידידיה רפאל אבולעפיה, שאנחנו עכשיו הגענו לכאן ממש, היינו צריכים לטפס גדרות, לעלות, לרדת. בעזרת השם שנה הבאה אנחנו נפרוץ את זה, בעזרת השם יהיה קל, יהיה כאן עלייה המונית, בעזרת השם כל עם ישראל יעלה לציון הזה, ובעזרת השם שיהיה תחיית המתים, שהוא יבוא לישיבת בית אל, יבוא ברגליו לישיבת בית אל וימשיך לנו למסור את השיעורים. אנחנו רוצים לעשות ברכה מיוחדת לכל המסייעים לישיבת בית אל, שהקדוש ברוך הוא ימלא כל משעות ליבם לטובה לעבודתו יתברך. מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף ודוד ושלמה, יברך את כל העוזרים והתומכים בישיבת המקובלים בית אל, שהשם ימלא כל משעות ליבם לטובה לעבודתו יתברך. שפע ישועה ורחמים ברכה והצלחה בכל מעשי ידיהם, כל אשר יפנו וישכילו ויצליחו בחזקת ובזכות מורנו ורבנו הרב הירא רבי ידידיה רפאל אבולעפיה, שהיום יום פטירתו, זכות הרשש הקדוש שכאן קבור, זכות מור זקני הרב שלום עדיה, הרב עובדיה עדיה, זכות כל חכמי ישיבת המקובלים בית אל בכללם, שיעמדו עליהם בתפילה, שיהיה להם כל הישועות, כל הברכות, כל ההצלחות, אמן כן יהי רצון. שגם אנחנו נעשה ברכה לכל עם ישראל היום שאנחנו נמצאים בתוך המלחמה הזאת, בתוך המלחמה, בבית, נעשה גם כן בריאות מבחינת המלחמה עם עזה, עם כל הערבים, וגם אנחנו נמצאים במלחמה פנימית, שרוצים ללכת לעקור את כל היהדות התורנית, כל הערב רב שהולך ורוצה לעקור את עם ישראל מהתורה, מהמצוות, מהקדושה, ללכת לעקור את כל הישיבות, שזכות הירא שיתפלל עלינו ועל כל עם ישראל, שנזכה לישון ונחמו, שנמשיך להגדיל תורה ולאדירה, להמשיך את התורה בישיבת המקובלים בית אל, להמשיך את התורה בישיבה, להמשיך את התורה בכל הישיבות בארץ ובעולם כולו, אמן כן יהי רצון. שנזכה לגאולה שלמה בקרוב, שיתפלל לנו, שנזכה לגאולה שלמה, אמן כן יהי רצון.
כפי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יעשה ודוד ושלמה, יברך את השם הטוב, ידידיה אברהם, בן דינה.